אז אני מייצר פה עיגול ונשכפל עוד אחד לפה, שיהיה טיפה יותר קטן, ועוד אחד לפה. בואו נוסיף את הגזע של העץ מכאן, אלמנט של אור. אנחנו נתחום אותו בעוד מעגל, ועוד אחד, כי אף פעם לא נמאס לעשות מעגלים. טוב, כאן מסביב, לא צריך את כל המועדון כדורגל, פשוט את הקיצור, ממקף, הפועל כפר סבא. נוסיף כאן למטה את השנה שהמועדון נוסד, 1957. מה? נוסיף להם כוכב? למה? בואו נשים פה למעלה כוכב. זהו חברים, אני אשמח לדעת מה חשבתם על הגרסה שלי. אם יש לכם רעיונות לעוד לוגו, תכתבו לי בתגובות. תודה שצפיתם.